החברה האזרחית נאבקת בחירוף, ביתר שאת, על קיומה ודמותה של ישראל מאז עליית הממשלה הנוכחית וקידום ההפיכה המשטרית. מאז ה7 באוקטובר אנחנו רואים את החברה האזרחית בישראל גם תופסת את מקומה של המדינה ומנגנוניה שהוחלשו ורוסקו לאורך השנים. מיזמי התנדבות וסיוע מרשימים ומרגשים פועלים בכל פינה בארץ. אולם עד כה נמנעה ברובה החברה האזרחית, וגם העסקית יש לציין, מעיסוק בשאלות של מדיניות. דחקו הצידה את סוגיית הסכסוך הישראלי-פלסטיני מחשש שמדובר בסוגיה רגישה מדי. ה7 באוקטובר הזכיר לנו שאי אפשר לדלג עליה. מה אם כן צריך להיות התפקיד של החברה האזרחית בעיצוב היום שאחרי? בקידום חזון מדיני ובהנפה מחודשת של הדגל המדיני. על כך ישוחחו במושב הבא 4 אנשים יקרים: מיקי גיצין, מנכ"ל הקרן החדשה, רב סרן במילואים אורה פלד נקש, פעילה במאבק למען הדמוקרטיה, שיר נוסצקי, מנכ"לית עמותת האם ראית את האופק לאחרונה, ורמי הוד, מנכ"ל המרכז הרעיוני בקרן ברל כצנלסון, שהנחה את הדיון. אז שלום לשיר ולמיקי ולאורה. אנחנו נדבר כ-25 דקות. אז אני חושב שאם מישהו שלא מכיר אתכם היה מגיע לכאן עכשיו, אחרי 7 באוקטובר, היה חושב שכולכם מחליפים את שירותי רווחה בישראל. לאו דווקא יודע שאתם עד לפני שנייה הייתם עסוקים, אתם, אני גם, אנחנו, במאבק בעצם נגד ההפיכה המשטרית ובעד הדמוקרטיה הישראלית. אתם, מיקי, בקרן השקעתם עשרות מיליוני שקלים, החל מבתי מלון למפונים, דרך סיוע פסיכולוגי וחינוכי, עד לשמירת על חיים משותפים ומניעת התלקחות פנימית בתוך ישראל, עד שהקמת את חמ"ל ההתנדבות ברהט, אירוע מאוד מאוד מרשים שמסייע לאלפי משפחות יהודיות וערביות, ואת, אורה, הספת בעצם, כן, ארגון שהיית בין המקימים שלו, Aid Coalition, לגוף שעוסק במאבק לדמוקרטיה, לגוף שעושה עבודה מדהימה באזורים של רווחה, של בריאות, מרכזי חוסן, ועל זה אני רוצה לשאול אתכם, על המעבר הזה. אם לפני 7 באוקטובר ולמשך כמעט שנה עשינו כולנו משהו קצת אחר, מילאנו תפקיד מרכזי במאבק נגד ההפיכה המשטרית, פתאום אנחנו מתעסקים בלהחליף את תפקידה של מדינת הרווחה שקרסה. ועל זה אני רוצה לשאול אתכם, אחד, איך אתם מתמודדים עם השינוי הזה, גם האישי וגם בארגוני שלכם? הרי זה מוד שונה לגמרי, מה שעשיתם לפני 7 באוקטובר, ומה אנחנו עושים היום. והשאלה השנייה, מה אתם עונים לאלו שאומרים שכל ההירתמות הזאת של החברה האזרחית הליברלית, בעצם מאפשרת למדינה גם להתחמק מהאחריות שלה לאזרחים, וגם לא לשאת במחיר הפוליטי של הכשלים שלה. אורה, נתחיל איתך. דווקא איתי. אז קודם כל, אני חושבת שמשהו משותף, אם אני יכולה לדבר בשם חבריי פה, זה שלכולנו אכפת מתושבי מדינת ישראל. אז אני אתחיל דווקא מסוף דבריך. השאלה באמת הערכית הכואבת היא, האם אנחנו מוכנים שאזרחי מדינת ישראל ישלמו את המחיר על חוסר התפקוד של הממשלה ושל המוסדות. זאת שאלה קשה. יש אנשים שאומרים, כן, בשביל שהמחיר הפוליטי באמת ייגבה, צריך להפסיק לפעול. אני באופן אישי חושבת שזה באמת דילמה נוראית. אז שוב, איפה שיכולנו כארגון נכנסנו ותמכנו. אני שנייה רגע אדבר טיפה יותר על מה ש-Aid Coalition עושים. התיישבנו במהלך השנה האחרונה על התפר הזה, בעצם ניסינו להוות גשר בין המאבק על הדמוקרטיה הישראלית בישראל ויהדות העולם ובמיקוד לארצות הברית, בגלל שאנחנו מאמינים שיש ערכים משותפים ושדמותה הדמוקרטית של מדינת ישראל צריכה להעסיק גם את יהדות ארצות הברית, המרכז היהודי הכי גדול בעולם, 7.5 מיליון אחים ואחיות שלנו שם. כשפרצה המלחמה, והייתה לנו תוכנית פעולה מאוד ברורה, איך נעשה, מה נעשה, איך נחבר את המאבק על הדמוקרטיה לקהילות היהודיות בארצות הברית ובקנדה. כשפרצה המלחמה, זה היה ברור שאם אנחנו טוענים שיש קשר וזיקה וגורל משותף, המלחמה זה ההזדמנות לבטא את הקשר
אז משם קרה הפיבוט מה שנקרא, והשינוי כיוון וההתמקדות, ואני חושבת רק בשביל להחזיר את זה למקום שזה נמצא בו עכשיו, התופעות האנטישמיות שאנחנו רואים בעצם מדגישות שהגורל המשותף הוא הרבה יותר נוכח ואקוטי כרגע סביב איך יהדות ארצות הברית חובה את המלחמה. זאת אומרת, גם הם חווים סוג של חזית שם. אז נרחיב על זה אחרי שחבריי יגיבו. מיקי, כן. במקום שבו אנחנו היינו ממש ב7 באוקטובר, שההבנה שלנו שיש פה אירוע שהוא חסר תקדים, כתב בנו באופן די מהיר, ואני חושב שגם היינו אחד הארגונים הראשונים שבעצם עשו את הפיבוט הזה, והוא נבע מכמה דברים. דבר ראשון, אני חושב שמתוך הערכים שלנו, מתוך המחויבות שלנו לחברה הישראלית, לדמוקרטיה הישראלית, לציבור שחי פה, יהודים וערבים, הבנו שאנחנו לא יכולים לא לעשות את הפעולה הזאת. זאת אומרת, הפעולה הזאת מחויבת להתקיים מתוך מי שאנחנו. אנחנו לא יכולים להיות מי שאנחנו בלי המחויבות והקשר לאנשים שחיים פה. זה היה מאוד ברור. כאשר היה לנו ברור גם באותה מידה שברור שיש מי שעושה את הפעולה המיידית הזאת ויש מי שמתארגן פוליטית. היה לנו ברור שהימין יתארגן פוליטית באותו הזמן, אבל לא יכולנו להיות אנחנו בלי לעשות את הדבר הזה. דבר שני שהוא חשוב לפחות היה מבחינתנו, היה לנו גם ברור שיש אוכלוסיות וקבוצות בציבור הישראלי שנפגעו מה7 באוקטובר, שלא יזכו לאותו מענה מגורמי המיינסטרים שהתגייסו לתוך הפעולה, לא מהמדינה, אבל גם לא מהפדרציות היהודיות או מהמרחבים היהודיים האחרים, והיה לנו חשוב מאוד להיות עבורם שם. זאת אומרת, היינו גם עבור תושבי אופקים ושדרות והקיבוצים, אבל גם עבור הכפרים הבלתי מוכרים ואוכלוסיות עובדים זרים ופליטים שנפגעו, וזה היה מקום מאוד מרכזי עבורנו. והדבר האחרון, אני רוצה להגיד שאני די גאה בקרן, שהיא בנתה באופן מהיר מאוד תוכנית חירום, אבל היא כללה, רובה כלל עזרה מיידית לאזרחים, אבל היו בו עוד 3 אלמנטים, חלק מזה אנחנו רואים פה עכשיו, וכלל בעצם עזרה מיידית הומניטרית לכל מי שצריך. דבר שני, הבנו מהר מאוד שסוגיית זכויות האזרח והאדם בישראל תיפגע בעת מלחמה, פטריוטיות עולה, קולות אחרים ישר נפגעים. דבר השלישי, זה בעצם אותו מרחב של החיים המשותפים, ובאמת העבודה שלנו יחד עם, אם ראית את האופק ואיתך מעקי בנושא, לצורך העניין חמ"ל הייתה מאוד מאוד ניכרת שם, אבל בעצם איך משמרים חברה יהודית ערבית משותפת. והדבר האחרון שעשינו ביום הראשון, זה התחלנו לחשוב על היום שאחרי. שאלנו את עצמנו איך אנחנו יוצאים מתוך הדבר הזה, כאשר אנחנו מחוזקים בתור מחנה פוליטי שמציב אלטרנטיבה לכשלים הברורים שהתזה הפוליטית של הימין הייתה שם. אז אני רוצה להגיד, היינו איפה שהיו חייבים אותנו, אבל גם באופן די מיידי חשבנו על 3 הדברים האחרים. והדבר האחרון, וגם מתקשר למה שאורה אמרה, הקרן החדשה לישראל הפכה להיות ויותר ויותר עם השנים לנתיב חיבור עבור יהדות התפוצות הליברלית לישראל. אנשים שרוצים להיקשר לכאן, אבל לא מוכנים לוותר על סל הערכים שלהם כשזה מגיע לישראל. לא יכולנו לאפשר לעצמנו לא להיות הגשר הזה עבור אותם אנשים בדיוק. זאת אומרת, היה ברור שיש לנו תורמים ויש לנו תומכים שזקוקים לנתיב החיבור הזה לישראל, והם לא היו עושים את זה דרך אף נתיב אחר חוץ מאיתנו, וזה היה כבוד גדול מאוד לאפשר את זה. אני ממש שותפה לחברים שלי בתחושה שזה, קודם כל שזה בכלל לא הייתה שאלה. כאילו ההתגייסות המאוד אינטואיטיבית של כל החברים פה ובאמת של מאות אלפים בישראל, היא פשוט הייתה כי הגענו למשבר ולכאב ולזעזוע שלא חווינו אף פעם, ולכן זה בכלל לא הייתה שאלה תיאורטית פוליטית, זה היה פשוט לקום ולעזור למי שצריך עזרה. וזו הייתה התגובה האינטואיטיבית, ובמובן הזה זה באמת חלק אינרנטי מזהות של אקטיביסט. כי במהות שלנו, גם בלפני 7 באוקטובר עבדנו בלבנות את ישראל, ב7 באוקטובר לבנות את ישראל היה לא לארגן הפגנה, אלא לארגן סל עם שמן וסוכר למי שאין לו אוכל. כאילו זה היה אותו דבר, ואני גם לא חושבת שזה חיפה על ההיעלמות המטורפת של המדינה.
בשביעי באוקטובר, זה לא חיפה על המחדל, לצערי, אין לנו באמת את הכוח היה לא לתקן את מה שקרה בשביעי באוקטובר, ולא גם את מה שקרה בשבועות שאחרי שהמדינה לא הייתה קיימת. אחרי שאני אומרת את זה, אני כן חושבת שאם תראה את הפעולות של כולנו, בסוף אתה תמצא שם גם את הפוליטי. אני יכולה להגיד לך שהחמ"ל המשותף שבאמת הקמנו עם איתך מקי ועם המתנ"ס ברט וכוכבי המדבר, זה באמת התחיל כפעולה הומניטרית, אבל בסוף זה לא הייתה פעולה הומניטרית. חודשיים אחרי אני יכולה להגיד לך שזה באמת גם הקרן החדשה שהתגייסו לזה מיד מתוך איזה צורך הומניטרי, בסוף זה פעולה ציבורית פוליטית. בסוף היו אנשים שניסו להפוך את השביעי לאוקטובר למלחמה בין יהודים לערבים, ובסוף החמ"ל המשותף, מעבר לכמה אלפי אנשים שנהנו מהדבר הזה או התנדבו בו, הוא הפך להיות סמל ליהודים וערבים שברגע הזה עובדים ביחד למען יהודים וערבים שנפגעו מחמאס. ובמובן הזה זה בדיוק התפקיד של חברה אזרחית, אני חושבת, להיות אמיצה יותר ומהירה יותר ולהציע חזון, כשלפעמים המדינה או הפוליטיקה מגמגמת, ואני יכולה להגיד לך שבאמת בימים הראשונים שאף אחד לא הרשה לעצמו לדבר על ערבים, אזרחי ישראל, אלא אם הוא דיבר על זה שהם מצלמים בניינים או שצריך לפטר אותם, אז החמ"ל אפשר פתאום לאנשים שהם גם המדינה, מה זה המדינה? לנשיא להגיע לבקר ולגנץ ולשר הפנים ולמשלחות ממשרד המשפטים ובאמת מהמון משרדי ממשלה וראשי רשויות, ובסוף זה התפקיד שלנו כחברה אזרחית, ואני חושבת שהחברה האזרחית של המחנה שלנו בעקבות השביעי באוקטובר עשתה את זה באופן שגרם לי להיות גם מאוד גאה בלהיות ישראלית וגם מאוד מאוד גאה להיות שייכת למחנה הזה. השאלה היא כזאת, השאלה האם השביעי באוקטובר שינה את החברה האזרחית לא רק במובן של הסיוע ובאמת העבודה הבאמת סופר מרשימה ואפקטיבית, אני חושב ששלושתכם עושים ועוד הרבה גופים אחרים, האם אנחנו נמצאים במצב שבו, כמו שרועי אמר בדברי הפתיחה שלו, אי אפשר יותר יהיה להתחמק מהנושא המדיני. אם אנחנו יודעים שמאז האינתיפאדה השנייה, בטח תחת ממשלות נתניהו האחרונות, החברה הישראלית מנסה לברוח מהנושא הישראלי-פלסטיני, והחברה האזרחית, ארגוני החברה האזרחית, המחאות החברתיות בעד הדמוקרטיה בורחות מהנושא הישראלי-פלסטיני, האם אורית חושבת שעכשיו אי אפשר יהיה יותר לברוח, ומעבר לזה, איזה תפקיד את רואה גם לעצמך וגם לגופים שאת שותפה בהם, בלהניף מחדש את הדגל המדיני ולסרטט אופק מדיני לישראל, כפי שסרטטנו אופק חברתי ב-2011 ואופק דמוקרטי במחאה האחרונה. אז קודם אני אתחיל מהסוף, כהרגלי. כן נושא, נקרא לזה הכיבוש, בתוך המאבק הדמוקרטי בשנה האחרונה, היה נושא בשוליים, במרכז, אמרנו פלסטינאיות, אני אישית אמרתי בקפלן, ואני חושבת שהמסרים של סולידריות ושל הרחבת השורות היו שם גם כשהיה ברור שדגל הגוש נגד הכיבוש, דחיפות עם אחים לנשק, היו לנו כמה גלגולים של האירוע הזה. זאת אומרת, כל הזמן היה נראה שכמדינה אנחנו יכולים לברוח מהשיח הזה. אני יכולה להגיד מהנקודת מבט של איפה שאני יושבת, היום, כפעילת מחאה בהשהיה, אם תרצה, ופעילת חברה אזרחית, הסיפור של מדינה יהודית ודמוקרטית קיבל משנה תוקף. נאבקנו כל 2023 על הדמוקרטיה, ועכשיו, כמו שאני רואה את זה, אנחנו נאבקים על היהדות של המדינה. זאת אומרת שאם אנחנו יכולים להסכים שחשוב לנו שמדינת ישראל תהיה עדיין מדינה יהודית, אנחנו צריכים להבטיח את הרוב היהודי. איך מבטיחים את הרוב היהודי? על ידי גבולות ברורים. ככה אני רואה את זה. יהיו מי שלא יסכימו, אני לא חושבת שהם יושבים פה, האנשים שלא מסכימים איתנו, אבל אני חושבת שפתרון שתי המדינות מבטיח את הרוב היהודי בגבולותיה הברורים והמוגדרים וברי ההגנה של מדינת ישראל, שזה שוב לתפיסתי מה שנחשף בשביעי באוקטובר, שאי אפשר להמשיך יותר בניהול הסכסוך, אני חושבת. ואת רואה את התשתית החסרת תקדים, התשתית הארגונית והתשתית האנושית החסרת תקדים שנוצרה במחאה, שנוצרה במחאה
מתגייסת לטובת הנושא המדיני, מבינה שעכשיו אחד הנושאים הבוערים, או הנושא הכי בוער, זה היום שאחרי עזה, שאנחנו יכולים להתעורר עוד מעט, עם עוד מעט, לא רק עם שליטה ביטחונית ישראלית ברצועה, אלא גם עם התנחלויות בתוך עזה, וכפי שמיקי אמר, הימין כבר עכשיו מנהל את הקמפיין שמאשים את השמאל ואת אוסלו. האם את חושבת שאפשר לחולל את אותה תנועה שהייתה בעד הדמוקרטיה, אפילו 10% ממנה, לטובת מאבק בכוונות ההרסניות של הימין, של היום שאחרי המלחמה, לטובת מאבק למען הסדר מדיני, למען חזרה למשא ומתן, למען חיזוק המתונים והחלשת הקיצוניים, לא כמו שנתניהו אמר, האם זה דבר שאת חושבת שאפשרי, ואיזה תפקיד גם את רואה לעצמך בדבר הזה? אז אני אענה לך באנקדוטה, בסדר? פעולת המחאה האחרונה שלקחתי בה חלק, קרתה ב4 באוקטובר, הייתה סוכת אימהות מול הבית של גלנט, ביחד עם פעילות מאוד ככה נוכחות, והקראנו את שבועת האימהות, ואמרנו לא לשווא, לבשנו טישרטים שלא לשווא, ומה שנאמר שם, בגדול היה, אנחנו כאימהות, לא ניתן לילדינו ליפול, זה מילים מצמררות בדיעבד, על מזבח של חזון משיחי, עבור מדינה לא דמוקרטית. יצאתי מהאירוע הזה ב4 באוקטובר, נסעתי הביתה מהמקם, ואמרתי לעצמי, הוראה פעם הגזמת. באירוע כזה עוד לא הייתי, עם אמירה כל כך שנשמעת כל כך אפוקליפטית וכל כך ככה נבואת זעם כזאת שחורה, וביום שבת בבוקר פתחתי את הארון והחולצה שלא לשווא הייתה מונחת שם. האם כל תנועת המחאה תלך בכיוון הזה? אני חושבת שלא. האם יש מספיק קולות בתוך תנועת המחאה שיגידו את זה? כן, כי אני אומרת לך, דה פקטו עמדתי שם ואמרתי והשמעתי את הקולות האלה ביחד עם חבורה אמיצה של נשים שאמרה את הדברים האלה גם לפני 7 באוקטובר. איך, מתי, כן עכשיו, לא עכשיו. אני חושבת שהקולות של המחאה, הדור הבא או הגלגול של אחרי המלחמה, כבר מתחילים להישמע. ושוב, גם בתגובה לדברים שאתה מתאר והתהליכים המפחידים שדיברנו עליהם, שמנסים לקרות לנגד עינינו של לחזור להתנחל בעזה, להקים מחדש את גוש קטיף, כל מיני דברים כאלה שהם מבחינתי דברים מאוד מדאיגים. אני חושבת שיש מספיק קולות מתונים ושפויים שיתקוממו ויעצרו את הדבר הזה בגופם, במידת האפשר. רוצה להאמין. מיקי, אתה לפני זה דיברת על הקמפיין של הימין שכבר מתחיל, שיש לו בעצם 2 כובעים. אחד זה להאשים את השמאל בכל מה שהיה, כלומר בכל כישלונות נתניהו, ו2 זה לחזור לגוש קטיף. אתם סוג של כן, חללית האם נקרא לזה, כן, של החברה האזרחית בישראל. הגוף, כן, הכי ותיק, הכי גדול, הכי משמעותי, גם מבחינה כספית, גם מבחינה ארגונית. איך אתה רוצה להוליך את הספינה הזאת של הקרן החדשה לישראל על המון ארגונים שלה, כדי להניף מחדש את הדגל המדיני, שבוא נאמר ביושר, ואני אומר גם על הגוף שאני מוביל, לא הנפנו אותו מספיק גבוה ובצורה מספיק גבוהה בשנים האחרונות. איך אתה רואה את זה קורה? איך אתה רואה את הקמפיין של החברה האזרחית הליברלית מול הקמפיין של הימין על דעת הקהל בישראל? תשמע, זו שאלה מורכבת. אני חושב שיש פה כמה רבדים. יש את הרובד האידיאולוגי. זאת אומרת, אנחנו צריכים קודם כל להיות מאוד ברורים. אם בעבר חשבנו שהסיפור הוא הסיסמה, היום אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו בעצם מציעים. זאת אומרת, מהי תפיסת הביטחון הרלוונטיים לישראלים ופלסטינים, שתאפשר את המשך חיים שלנו ביחד. לדוגמה, העובדה שהמקום היחיד שבו יש ביטחון בישראל זה מקומות שיש בהם הסכמים. ירדן ומצרים זה 2 הדוגמאות הטובות ביותר שבהם ישראלים, גבולות שישראלים חיים בהם בביטחון, וזה מקומות שיש בהם הסכמים. אבל לא רק זה, אני חושב שבסופו של דבר הרעיונות, זאת אומרת מה אנחנו בעצם מציעים, אחר כך השיח, ו3, אני חושב שזה משהו מאוד משמעותי, זה יכולת העמידה המשותפת. יכולת העמידה המשותפת זה דבר שאנחנו כמחנה הכי חלשים בו בסופו של דבר, כי אני חושב שהרעיונות שלנו בסופו של דבר ברורים, העדנים מוכרים לכולנו, כולנו יכולים לחזור מהיוזמה הסעודית דרך הפרמטרים של קלינטון ולכל מיני מאפיינים מהסוג הזה, אבל וגם אותו דבר לגבי תפיסת הביטחון. אני חושב שהמקום שבו אנחנו חלשים זה המקום שבו אנחנו מסוגלים לעמוד איתן למול מתקפות, לא לפחד
להיות מי שאנחנו, לומר אנחנו יש לנו מה להציע, אנחנו יכולים להציע את זה ביחד, אנחנו לא חוששים להתאפס למי שמימיננו ומשמאלנו, יש לנו גבולות רחבים יותר, זאת אומרת, אנחנו רואים את זה בצורה מפחידה בימין, איך בצלאל סמוטריץ' הופך להיות פתאום מיינסטרים והימין מחבק אותו. אני חושב שמרחב הגבולות, זאת אומרת, בין הפעילים האקטיביסטים שמגנים על פלסטינים בגדה, ובעצם כך מונים טרנספר טוטלי בשטח C, שאחריו יגיע אובדן הדרך הטוטלי, זאת אומרת, ועד אנשים שהם מתוך המרחב הצבאי שיודעים לתת תפיסת ביטחון מלאה, צריכים להבין שהם חלק מאותו מחנה, יש להם אסטרטגיות שונות, יש להם טקטיקות פעולה שונות, אבל המשימה בסופו של דבר היא משותפת. ואני חושב שזה בעצם האתגר. האתגר הוא לא אתגר רק קמפייני או אידיאולוגי, הוא אתגר של יכולת עמידה וחוסר פחד. דיברנו על זה קודם בחוץ, זאת אומרת, הרי בסופו של דבר אותם קמפיינרים ימנים, לא אכפת להם אם עושים את הקמפיין נגד הקרן החדשה לישראל, נגד האחים לנשק, או מחר זה יהיה מישהו אחר, זה מבחינתם בדיוק אותו מהלך. הפחדים והבלימה של האמירה הפוליטית נמצאת רק אצלנו. אני יודע, ואני אומר את זה יותר מזה, אחד הדברים שאני נחשפתי להם בצורה די מדהימה במחאה האחרונה, זה כמות התמיכה שהייתה ברעיון של אין דמוקרטיה עם כיבוש, בקרב רוב מוחץ של אנשי המחאה, ואותם אנשים, בעיקר אלה שחשבו את זה, לא אנשים שלא חשבו את זה, היו אלה שפחדו ובלמו את השיח הזה, כי אמרו מה יגידו ה-0.0001% שתומכים בגדעון סער ורוצים לבוא ולהיות על במה כזאת, ואני חושב שזה צריך להיעלם לחלוטין. שיר, את בעצם עשית המעבר הזה, כלומר, באת מהעולם החברתי ומאוד עולמות, והקמת ארגון שכאילו אחת התכליות שלו זה להניף מחדש את הדגל המדיני, אז אולי בעצם כולם צריכים לעשות את מה שאת עשית היום. לא מומלץ. לא, אבל ברצינות רגע, 2011 ו-2023 לפני השביעי באוקטובר, זה כאילו, על להשתמש בביטוי להניף מחדש את הדגל המדיני, זה קצת מאתגר, כי ברמה הציבורית זה לא היה על סדר היום. עכשיו, המחאות היו על מה שהיה על סדר היום, הייתה בעיית דיור, ועכשיו הייתה בעיה של הפיכה משטרית, זה היה מיידי, והנושא המדיני, גם למי שזה היה חשוב לו, ברמה הציבורית, זה היה כמו לנסות להדליק אש עם גפרורים רטובים. לגמרי. עכשיו זה לא המצב, הגפרורים, מה זה יבשים? אנחנו פשוט הולכים על מצע של גפרורים, שלא נאמר על דלי של חבית של שמן. אי אפשר לא יהיה לדון בשנה הקרובה בנושא המדיני. לא משנה איזו ממשלה תהיה, היא תצטרך לקבל הכרעות דרמטיות שעשרות שנים לפחות קדימה נצטרך להתמודד איתם, ולכן זה בלי קשר רק לחברה האזרחית או למחאה, זה יהיה על סדר היום. ולכן האתגר המחאתי, אני חושבת שהוא יהיה קטן יותר. אני דווקא חייבת להודות, שאני חושבת שהאתגר הגדול פה הוא הרבה יותר מנהיגותי. ופה אני דווקא אומרת, לא, אנחנו לא הבעיה, דווקא במובן הזה, עכשיו מיליוני אזרחי ישראל מסתכלים ושואלים את עצמם, איך אני מוודא שזה לא יקרה לי? איך מבטיחים לי שזה לא יקרה שוב? ובמובן הזה חשוב רגע להגיד בכנות, שההנהגה הפוליטית שלנו שותקת מול הדבר הזה. להוציא, באמת שמעתי שיאיר לפיד היה פה היום ודיבר על זה שצריכה לקום מדינה פלסטינית, אבל אפילו לא ברזולוציות של בדיוק איזה כוח ישלוט בעזה, אלא להציע חזון קדימה של להגיד איך ישראל יכולה להבטיח שילדים לא יירצחו בביתם. והדבר הזה הוא קודם כל מנהיגותי, ואז זה לא כזה משנה מה אנחנו נעשה כחברה אזרחית, אם לא יהיה מי שירים את הכפפה בצד השני. ובהקשר הזה, אני אוהבת להסתכל על מלחמת יום כיפור, כי משתמשים עכשיו הרבה בדיבור על מלחמת יום כיפור, ובעיקר משתמשים בזה בנושא המחדל. אבל זה גם רפרנס מאוד מעניין, כי בעקבות מלחמת יום כיפור קרו שני דברים מאוד משמעותיים, שזה השלום עם מצרים, שעל זה אוהבים לדבר ויותר מוכר, והדבר שני זה גוש אמונים, שזה של הציבור, זה לא מוכר. אנשים לא יודעים
שהתנועה האידיאולוגית הנחלית הוקמה בעקבות יום כיפור, וזה די מדהים לראות את זה, כי אתה רואה באמת מגמות סותרות שנולדות מאותו אירוע, וזה גם ברור שזה מה שיקרה בעקבות האירוע הזה, שהוא פי 3 יותר עוצמתי כרעידת אדמה מיום כיפור, ולחזור לגוש קטיף קיים, כמגמה הוא קיים, הוא נולד, הוא כבר שם, השלטים כבר תלויים ברחבי מרפסות, ואז השאלה מול זה, מה המגמה שאנחנו מציעים, ואיך אנחנו מחזקים אותה, איך אנחנו מוודאים ש30 שנה מהיום, זאת היא המגמה שהציבור הישראלי אימץ. בבקשה. אני רוצה להגיד משפט אחד על הסיפור של המנהיגות. אני חד משמעית מסכים עם שיר על סוגיית המנהיגות. אני אגיד יותר מזה. התחושה הבלתי נסבלת שהמנהיגים שלנו עדיין פועלים על פי סקרי דעת קהל ולא על פי מה נכון ביטחונית ומדינית לישראל היא מתסכלת, בעיקר למול מנהיגות הימין שבסופו של דבר לזכותה יאמר, יודעת מה הכיוון, יודעת מה הדירקטיבה ומובילה את הציבור לחשוב כמוהם. זאת אומרת, שילמנו מחיר על פוליטיקת דפי המסרים והסקרים, וכאילו פוליטית במחנה שלנו שום דבר לא השתנה. אני חושב, וזה אני חוזר לכן מה שאמרתי, שאחד הדברים שיכולים לשנות את זה, זה מרחב אזרחי מספיק חזק שתומך בהליכה לכיוון הזה, ודורש מאותה מנהיגות להגיד מה קורה בתחום המדיני. כי מה שקרה עד עכשיו, הסקרים הראו שלא צריך לדבר על התחום המדיני, אז לא דיברו על התחום המדיני. הרי אנשים כמו אייזנקוט דיברו על האיום הביטחוני בשנה האחרונה יותר מכל דבר אחר, הם ידעו לאן זה הולך. ואני גם אגיד יותר מזה, חלק מהאנשים האלה יודעים מה מציאות שלא זה ולא זה, של אי הכרעה מביאה אותנו. אז אם אתם יודעים, ואתה יודע את זה, כי אתה יושב איתם בחדרים, ואז הם לא מסוגלים להוביל את הציבור שלהם, כי הסקר שלהם הוא אחרת, זה בושה וחרפה, ואני חושב שזה בדיוק התפקיד שלנו, להגיד זה בושה וחרפה, וזה לא נעים, כי בסוף זה אנשים שאתה רוצה גם לעבוד איתם. אבל זאת הסיטואציה שאנחנו חיים בה כרגע. טוב, חברות וחבר, תודה רבה לכם. היה מאוד מעניין, ואני חושב שגם חשוב. נמשיך.